מצלם? כן, זה מצלם. טוב, עכשיו אני אתעד. תשמעו, אני חושבת שמצאתי לעצמי תפקיד. אני הולכת לתעד את ה... אני הולכת לתעד את הרגעים הקסומים. אלא, אלא, בואי נסתכל, בואי נראה איך העבודה שלך מתקדמת, בואי נראה. בואי נראה פה, תשמעי. אוי, עוקפת אותך, אלא, תראי, נראה לי שאת לא עומדת בקצב. אין, אין מצב. אלא, לא עומדת בקצב, בואי נראה מה קורה עם ג'ני. ג'ני, בואי נסתכל על הגמבה, גמבה, יופי, מצוין. טוב, אני לא רואה אותך, תסתובבי קצת, שאני תגידי שלום, משהו. שלום. בלי שלום, בלי להראות. בלי שלום, בלי משראות. איזה מין צורת התנהגות זאת בכלל. וואלה. שני, אני לא מבינה כלום במצלמה, אז איך אני עושה קלוז-אפ? אין דבר. מה את צריכה קלוז-אפ? אני יכולה להסתכל? את לא עומדת מספיק קרוב? לא. אני רואה אישה בחוסר מס. אז בואי, את רוצה לצלם? רוצה להתעסק עם הגפת שאת אוהבת? את רוצה לתת לי קונטרה לעצמו שלי? מה? סגי. טוב, הם לא עושות עבודה טובה, אני חושבת שכדאי שתפקח עליהם. איזה קטע? אני לא מצליח להעביר לה בבלוטות. מה? מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני מנסה להעביר לה. אמרתי שירדתי כזה מפניות חוזרות, אבל זה שלי. זה הטלפון שלי. באמת? זה הטלפון שלי. איפה שלי? וואו, פניות חוזרות. וואי, פניות חוזרות זה דבר כך מעניין. טוב, שירו שגם אני עוזר. צלמי אותי. מה? גם אני עוזר. טוב, יש יותר מדי, תמשיך. לא, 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 אני באתי רק... בוא נעשה. טוב, זה מלפפון. יא, אם היה פה שום, הייתי יכולה לעשות לסרט עגבניות. מה, אין שום? וואי, עם עגבניות ובצל ושום. ג'ני. וואו, וואו. מה את רוצה? אתה תשתגיד לי שלום. לא, לא קניתם שום. לא היית במכולת עם סיני? לא הייתם במכולת עם סיני? ישראל. לחיים. מה הסיכוי שיש לך שום בבית? יש לו מקרה למחשבו שהיא זרקה אותו, ג'ני. אין, זרקתי אותו. בוא נבקש מהשכנים. זה לא כזה קריטי. טוב, נבקש סוכר מהשכנים. אני לא מבקש מהשכנים שוב. אבל יש לך מלחפונים. את רוצה לגבי? שלופים. יש לך מלחפונים שהם קצופים. קיצר, תגיד. כן, התפקיד שלי כתוב... תלמיד את הכמות של המסע. וואו, איך עושים פה קלוז-אפ? כאן. לא רוצה, אין צורך. זה. אין צורך. אין צורך. אבל רק שתדעי. אין צורך. טוב. עופי ממני, אני רוצה שתתעד אותך. נכון. טוב, לג'ני יש יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת. לשיער של ג'ני. יש יום הולדת. תלוי אותו. היום יום הולדת. תביא. לא. הולדת. היום. ג'ני, טוב, אז לי. לא רוצה להצטלם. טוב, בסדר, ביי. אחרי זה. טוב, סליחה. אך. את מרביצה לי? מגיע לך? כמה? קיצר, סגי, קח את הזה שלך. תלמד אותי לנגן בגיטרה. מה? תפסיקי אז את הצילום. לא, אני עושה תוך כדי. טוב. כן, אני מנסה לתפוס את השאיגו שלא רוצה. יניב, מה אתה מספר, יניב? בוא נשמע מפיך דברי חוכמה. לא הרבה. כלום? אין לך מה להגיד על המצב? די לראות עבודה. יש חדשות. יש חדשות? אז מה חדש בחדשות? חוץ מזה של... לא, כלום? טוב, בקיצר אני... טוב, אז אני סוגרת את זה, די, נמאס. כאן, לוחצת על האדום הזה. אני צגי. כן, הייתה לוחצת מזה. באמת, צגי? באמת, באמת. באמת. ספר לנו למה. כי כלבים... אבל למה אתה מסתכל ככה? אני צריך לראות את הפנים המכוערות שלך. אני מכוון את הגיטרה. אל תכוון את הגיטרה. אתה תראה את הפנים המכוערות שלהם. זה מקליט, נו, ב-16 ביט אגב. הלימודים. אז ישמעו את המוזיקה פה. 16 ביט? כן. נחמד. זה מסך חכם. ויש לך 64 דקות. לא, זה לא רחב, זה 16-9. 16-9, נו. לא, 16. מה זה 16? וייטסטיין? כן. אני הולך לעשות סיבוב. אני אצלם את האירוע לפני. כן, אצלם את ה... בדיוק, אצלם את זה לפני. רגע, חכה, אני אעשה לך פה גם כן בלנס קטן. הנה, עכשיו אתה מכוון. טוב, זה אזור ההכנת אוכל. זה האוכל לפני שכל החבר'ה יעוטו עליו.
אנחנו מעוטים. אלה זוללת כבר. הכל חשוך כאן, הלילה ירד. נמשיך לתוך האזור. טוב, פה אנחנו רואים את המקומות ישיבה. זה היה לפני, הרמה של שקיות. כמו שאתם רואים יש לנו הרבה שתייה, שזה לא הכל. אנחנו מסתכלים. הנה מיקה, מיקה, בואי, מיקה. ואנחנו ממשיכים לנו, בואו ללכת. הולכים, הולכים. ונכנסים. וזה היה עוד כמה שניות מ... כן, מה אתה רוצה להגיד? אתה רואה מה שלך. עכשיו דיברתי על זה. כן. מזה ומזה. נימה קצת פוקה, אבל בסדר. כן, קצת... רגע, שנייה. הרס סלט המייצב. אין לה כבר מייצב. תביא שנייה, צלם. לא, רגע, יש פה זה. לא, גם אתה, מה בצד? טוב, תראה לי את הפיטמה, בבקשה. מה, כבר התחלתם להתפשוט לי לשתות כלום? מה נסגר איתכם? קודם שותים, אחר כך? אנחנו לא שותים, הלו. אנחנו רק נוהגים. אני ככה, אני רגע. טוב, תיכנסו, אתם יכולים להיכנס. גם אתה, כיורי. אין לי כוח, אין לי. תלכת לי כבר גחלים. של מה יש לי פה עצים מהבית ישראל? אני באתי לנפוש היום. אה, היום אתה בזה על תקן נופש? כן, שם שינוי, מותר לי גם. טוב, בסדר. אפשר לשבת שם בחוץ, לא? כן, הוא רוצה שנצא החוצה. גם אני הייתי, אני שמח. תחכה לכולם, ספורט החלטת. יש לנו מלא זמן. שתוק, טוב? יש זמן, למה אתם ממהרים? תגידו לי. אין לכם מושג מכלום, אה? בוא נשקה בריא, הבאת כמויות לגדוד, פעם באה אתה לא עושה קניות. אנחנו הגענו למסקנה, 620 שקל הוא הביא לאידיוט הזה. עכשיו מעבר לזה גם, במחיר שקנית, אני הייתי מביא לך את זה ב-400 שקל, אבל לא משנה. מה אתה מדבר? את כל הקניות האלה. מה זה משנה? אני אשם בכל. למה לא הבאת? אני ידעתי שהם קונים, אף אחד לא דיבר איתי. מה זאת אומרת? רגע, אני מצלם אותך ו... אופה. אני לא ידעתי שקונים, אף אחד לא דיבר איתי על זה. מה קונים? בשוק, אחי. בשוק, מה אתה קונה? הכל. מה זה הכל? כל הדברים שהבאת. זה כל זה מתקציב של בזק, מה נסגר איתך? נראה לך 400 שקל, מה זה היה? 400 שקל סוספת. נו, 250 היה התקציב. אנחנו היום בסופר בבוקר? טוב, לא משנה, עזוב, סתם, אני אומר לך לאבא. אנחנו מלבר בבוקר הסגור. לאבא, לאבא. לאבא, אני עושה לך זומים על השפה. כמה תקנה יותר זאת? אחי, עזוב, בשוק הרבה יותר זאת. כמה תקנה יותר זאת? אני מדבר לך באופן כולל. קבלו את אומן הערב, הוא נכנס ככה עם הגיטרה שלו. למה אני מפרט? אתה לא צריך, אתה מקצוען. לא, אקוסטית, אני לא מנגן באקוסטית אני מפרט. רק לא לשבור אותה בסוף ההופעה, בסדר? בכיס. אני ההפך. שובר על הראש של עצמי. מזווית לברורה. זה פתרון טוב יותר. אתה רוצה לך, יש יותר... סייל, פשוט עוד אפשר להזיז את הכיסא. זה לא בעיה. אתה אומר שלא ייכנס למישהו פה לרגל. אתה יודע שגם שי יש לו קשר אליו. אז מה אתם אומרים? דרך אגב, הכל פה מתועד היום. עכשיו נכנס מיסטר הופמן. שלום. בא, אומר שלום לכולם. ככה, כמו ילד חמוד. שחק אותה חמוד. בוא נראה רגע את האף שלו. בסדר? ואת האוזן. שלום.